שלום רב, גבירותיי ורבותיי, וברוכים הבאים לקריית ים. קריית ים חוגגת בימים אלה 70 שנה להיווסדה. אוכלוסייתה של העיר מונה היום קרוב ל-50,000 בני אדם. תושביה הגיעו לכאן מכל רחבי הגלובוס, מאירופה, מרוקו, ארצות הברית, דרום אמריקה, קווקז, ברית המועצות לשעבר, תימן, אתיופיה, איראן, עיראק, והרשימה עוד ארוכה. ילדי העיר מהווים כ-10% מכלל התושבים, ולמענם אנחנו מרכזים כל מאמץ כדי להעניק להם את המירב והמיטב. בשנים האחרונות עברה העיר מהפך של ממש בכל תחום אפשרי, ממערכת החינוך, השירותים החברתיים, הפיתוח הסביבתי וחיי התרבות והפנאי. בימים אלה אנחנו מוסיפים לשאת עיניים קדימה ורחוק אל עבר אופקים חדשים. וזהו המארח שלכם, ראש העיר שמואל סיסו.